ולוחץ, הנה זה מקליט. האם יש לכם כזה משחק של רכבות? אז אתם לוחצים על הירוק הזה, אז אתם נכנסים למקום כזה של האנשים, לוחצים על הירוק הזה עם 10.90, ואז אתם לוחצים על זה, ואז אתם כזה, יש לכם כזה את התמונה של המשחק וכל מיני קשקושים כאלו, ואז כתוב שם דברים באנגלית, ואז אתם בכחול, כזה מוקף בכחול, אז אחרי זה אתם לוחצים על זה, ואז אתם לוחצים על הירוק הזה, לוחצים על זה פעמיים, כזה יוצא לכם שתי פעם, לוחצים על הירוק הזה, ואז אתם לוחצים עוד פעם על 10.90, אתם לוחצים על זה, ואז זה משיג לכם איזה אנשים זה בא לכם, אבל האם יש לכם מפתח או מטבעות, אז האם יש לכם מפתח או מטבעות, אתם צריכים להשיג כאלו, ואז זה נותן לכם.